ויאללה. لا مريم طلع מחכה. נו, ככה בא. זה לא חלקה היה בא. רדבול? זה יאללה. מה? פשפוש. איזה אחד הלך תל ברוך. איזה אחד הלך לתל ברוך, ראה בחוריים ככה בזזים, כל בזז קילומטרז. עושה לה כפר עלייך. מתי מסתכל טיפה בחזה, אפשר ככה לפספס? בוא'נה, מה זה? קרעה אותו. אחרי שעה באה אליה, עושה לה כפר עלייך. 200,000 דולר טיפ-טיפה רק לפספס. רק ככה לסבב אותי. בוא לא תסתום את הפה שלך, פיצצה אותו, אין אפקטים. קרעה לו את כל הפנים. חוזר אחרי 3 שעות כולה נכה צהל, עושה לה כפר עלייך. $1,000,000 טיפ-טיפה רק לפספס. היא אמרה לו $1,000,000 בוא הצידה. היא מורידה וזה עושה לה וואי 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 וואי. אני אומרת לו מה וואי? וואי מה וואי? וואי מה וואי? וואי וואי מה וואי? וואי מאיפה נביא לך את הכסף? זה, אתה מפעיל את המצלמה. בכיתה זה עושה.